את של. טייק אחד. כולם אומרים טייק אחד ואז אומרים את של? כן. טייק 228. את של. היום הגשה ב... יפעת גלילי. שלום לכולם. היום הגשה ב... יפעת גלילי. עריכת וידאו. הגשה האחרונה בשבוע. איך יהיה? מי יגיש מה? מי יהיו אורחים? הכל תגלו בהמשך. גלילי. גלילי. מה? כאילו, הכל תגלו בהמשך. בסדר, אבל למה אתה הורס לי? סליחה.